בוא נמצא מקום טוב בלי שמש. או, שאני לא אפול פה, מה זה? איזה דרופ. קלטו איזה דרופ. אחלה דרופ, רק אין אלינו. טוב, אז בוקר טוב חברים. גם נעשה משהו קצת שונה. לפני איזה 10 חודשים פרקתי את הכתף ברכיבה, את הכתף השנייה הפעם. ומאז גם לא רכבתי הרבה, אבל גם לא יצא לי לצלם, וגם אם צילמתי לא היה חשק לערוך את הסרטונים ולעבוד על זה, וזה פשוט יצא לי טיפה זה, היה חשק. יאללה, אבל בכל זאת אמרתי, אספתי חומרים מהרכיבות האחרונות בשנה האחרונה, לא היו הרבה, אבל אספתי חומרים. אמרתי בוא נעשה פוטודאמפ או וידאו דאמפ. נזרוק את הכל, סך הכל החוויות מהחודשים האחרונים מהרכיבות, נראה מה היה, זה לא רכיבה ספציפית, זה כל מיני רכיבות, זה בחורף, בקיץ, קיצור, משהו מגניב כזה. בוא נראה איך זה יצא. יאללה, בוא נראה איך היה. הידיים שלי המרפקים. וואו, איך אתה נכנס פה? בודקים, עוד פה קיקר, שם דרופ, פה קיקר. לא רואים כלום. זה בסדר. מפה יורדים לאוטו, פעם רביעית שאני שומע את זה ברכיבה הזאת. יואו, כמה זמן אביב! וואו, איפה באת אחי? ולא הקו אין סיכוי. בדל חזק, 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 בדל! ווי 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 ווי. אופלה, איזה שיפוע צד. אם לא היה את השיח מימין אולי אפשר לגלגל על הסלע, אבל גם לא האמת. בעיקרון אין הרבה עליות פה. איפה הלכת? זה נראה יותר מפחיד. טוב, עושים הפסקה. למה עידו נפל פה יפה יפה, מפה עד למטה. נתן לנו אחלה הופעה, והוא מאשים את אבנר. אבל עידו מאשים את אבנר שהוא נעצר באמצע. אני מרגיש שאני נופל טוב, מרגיש את זה. אתה מוכן? לא. אתה דחוף? לא. מתי כן? יאללה נו, נראה מה שיהיה. יואו מה אחי הבורג שמחזיק את זה? חבר'ה תכף יורדים. כן אבל אתם רוצים עוד פעם לבדוק? אולי זה לא זה? זה סג בה.
בכל מקרה, זה מה שרכבנו בשנה האחרונה בערך, הרבבנו, היו עוד כמה רכיבות, לא צילמנו הכל וזה. זהו, מקווה שנהנתם. אנחנו נהנינו, ואנחנו נמשיך לרכב. יאללה, צאו לרכב.